בית משפט השלום ירושלים, בפני כבוד השופט אריה רומנוב, בעניין שי זכאי התובעת, נגד, 1. רשות השידור הטלוויזיה הישראלית, 2. שרי רז, 3. ליבוביץ ברגר בעם, הנתבעות. התובעת הינה צלמת ואומנית אקולוגית. בשנת 1999, או בסמוך לכך, היא יזמה פרויקט שעניינו שיקום באמצעות אומנות אקולוגית של קטע מנחל הנמצא באזור עמק האלה, אשר זוהם בפסולת בטון ממחצבה סמוכה. הפרויקט זכה לכינוי נחל בטון 1999-2002. ייעודו של הפרויקט היה להוות מודל ליישומה של האומנות האקולוגית לשיקום הסביבה. התובעת עבדה על הפרויקט במשך כ3 שנים, היא מגדירה אותו כמפעל חייה. תחילה ניצת הרעיון, במהלך השנה הראשונה צילמה התובעת את הנחל בעונות שונות, אחר כך יצרה התובעת קשר עם מנהל המחצבה שגרמה למפגע הסביבתית והצליחה לגייס אותו לרעיון. לאחר מכן עבדה התובעת עם פועלי המחצבה במטרה לשקם את הנחל, במשך כל 3 השנים תיעדה התובעת את מה שעשתה, בעיקר בתמונות סטילס. סיור של הפרויקט היה אירוע שהתקיים בנחל ביום ה-13 בדצמבר 2001. האירוע התקיים תחת הכותרת קונצרט למערבלי בטון, להלן האירוע. התובעת הציבה לאורך הנחל 16 תחנות בהן פעלו אומנים שונים, אשר עסקו בתהליך שיקום הנחל דרך ריקוד ובאמצעות אומנות פלסטית, מצבים ופסלים. באירוע נטלו חלק עובדי המחצבה הנמצאת בסמוך לנחל, וכן 500 מוזמנים ובהם אומנים, מדענים, בעלי גלריות ואישי ציבור. האירוע לווה בנאומים של נציגי משרדי הממשלה וחברי הכנסת. נכחו בו גם נציגים של אמצעי התקשורת. שיאו של האירוע היה שולחן הסעודה האחרונה, אליו שפכו מערבלי בטון שאריות בטון. בשלב זה הקהל קם על רגליו, וכל אחד מהמוזמנים חתם את שמו בשלשל פתקאות צבעוניות לתוך שולחן הסעודה האחרונה, כאות לחתימתו על האמנה החברתית למניעת זיהום הנחל. האירוע נמשך כ2.5 שעות, בסיומו הקהל התפזר. לטענת התובעת, חלק מהותי ובלתי נפרד מפרויקט נחל בטון היה צילום האירוע במצלמת וידאו. התובעת טוענת, ולכך עוד אתייחס בהרחבה בהמשך, כי הצילום לא נועד רק לתעד את האירוע, אלא לשמש חומר גלם ליצירות אומנות העומדות בפני עצמן. אני מצטט, מעין נקודת מפגש בין סרט דוקומנטרי לוידאו ארט, וידאו דאנס. סעיף 9 לתצהיר התובעת. לשם כך, שכרה התובעת את שירותיו של צלם מקצועי במהלך החזרה הגנרלית שהתקיימה במקום כ10 ימים לפני האירוע, הדריכה התובעת את הצלם ונתנה לו הוראות מדויקות באשר למה לצלם, מהיכן לצלם וכדומה, והכל מנקודת מבטה של התובעת כאומנית וכיוצרת. התובעת ביקשה שלמפעל האומנותי שלה תהיה תעודה, וכי דבר קיומו של הפרויקט ושל החזון העומד בבסיסו יגיע למרחוק. לשם כך, שכרה התובעת את שירותי הנתבעת מספר 3, שהינה חברה העוסקת ביחסי ציבור ומתן ייעוץ בהפקת אירועים, להלן גורה. לצורך הגדלת החשיפה התקשורתית, ביקשו התובעת וגורה לגרום לכך שבערוץ הראשון של הטלוויזיה הישראלית, המופעל על ידי רשות השידור, תשודר כתבה אודות הפרויקט. לשם כך פנתה גורה, זמן מה לפני שהתקיים האירוע, אל גברת חנה קלופפר, שהינה מפיקה ברשות השידור. גברת קלופפר הביעה הסכמה עקרונית לשדר כתבה אודות הפרויקט, והפנתה את גורה לגברת שרי רז, המשמשת כתבת לענייני תרבות ואומנות ברשות השידור, להלן שרי. בתחילה עלתה האפשרות ששרי תגיע למקום האירוע עם צוות צילום של רשות השידור,
מאוחר יותר הסתבר ששרי לא תגיע. בנסיבות אלה סוכם בין גורה לבין שרי, שגורה תעביר לשרי את הקלטת שיצלם הצלם, אשר הוזמן על ידי התובעת, ושרי תעשה שימוש בקלטת הזאת לצורך הכנת הכתבה. בתשובה לכך הודיעה התובעת לגורה, כי היא מסכימה שגורה תמסור לשרי את החומר בסמוך ולאחר סיום האירוע, ואולם זאת רק לאחר שיעשה לו גיבוי. וכך נאמר בין היתר בהודעה שהתובעת שיגרה לגורה. לא מסכימה להעביר חומר מקורי, הייתי בסיפור הזה, אפשר ללכת איתה לטלוויזיה, לעשות העברה כשאתן שם ולקחת את זה בחזרה. או פחות טוב, אפשר באותו יום להזמין מראש העברה באונר ושחכו לזה. נא לומר לי כמה זה עולה, אם אני יכולה לעמוד בזה. חומר מקורי לא הולך לאף אחד. בהתאם לסיכום אליו הגיע הנוגעת בדבר, ניגשה גורה בסוף האירוע לצלם שצילם את האירוע מטעם התובעת, ובידיעת התובעת ובהסכמתה, לקחה ממנה את הקלטת. הדבר היה בסביבות השעה 2 אחר הצהריים. לאחר מכן נסעה גורה לירושלים, ופגשה את שרי בסמוך לביתה של שרי במרכז העיר. במקום זה מסרה גורה לשרי את הקלטת והמשיכה לביתה. שרי קיבלה לידי את הקלטת ונסעה ישירות לבניין הטלוויזיה. שרי לא יכלה לגשת מיד להכנת הכתבה כפי שתכננה. תחילה היה צורך להמיר את הקלטת שמסרה לגורה מפורמט DV לפורמט בטא. ואולם הדבר לא עלה בידה. גם בימים שלאחר מכן לא עלה בידי שרי לבצע את ההמרה, למרות פניות חוזרות ונשנות שלה לעובד האחראי של ביצוע ההמרות. וכך קרה שהקלטת נשארה ברשותה של שרי מבלי שבוצע לה המרה ומבלי ששרי הכינה את הכתבה. לפיכך הכניסה שרי את הקלטת לתיק האישי שלה, אותו נסעה לכל אשר הלכה, אפילו בתוך בניין הטלוויזיה. בתיק זה נהגה שרי לשים חפצים אישיים שלה, כגון תכשיטים בעלי ערך, עדשות מגע, משקפי ראייה ויומנים, ובהם מספרי טלפון להם היא זקוקה לצורך עבודתה, ואשר לא היו רשומים בשום מקום אחר. ביום 19 בדצמבר 2001, 6 ימים לאחר כשקיבלה את הקלטת, הגיע שרי לאזור הסינמטק בירושלים על מנת לצפות בסרט במסגרת עבודתה. שרי הכנתה את מכוניתה ברחוב סמוך והלכה לסינמטק. לדברי שרי, הועיל ובאותה עת ירד גשם, כך שהייתה צריכה לקחת מטריה, וכיוון שהיה עליה לקחת עימה חבילה כלשהי, היא השאירה את התיק מתחת למושב של מכוניתה. כעבור שעה, כאשר חזרה למכונית, הסתבר לה שהמכונית נפרצה והתיק נגנב. לדברי גורה, כשבוע וחצי לאחר הגניבה, הודיע לה אחד מעובדי הסינמטק כי עובד ניקיון שעבד בסביבה מצא את התיק של שרי ואת עטיפת הקלטת ליד אחד מפחי האשפה בסביבה, ואולם הקלטת עצמה לא נמצאה עד עצם היום הזה. התובעת טוענת כי הנתבעות אחראיות לכך שהקלטת נגנבה ולכך שלא נעשה לה גיבוי בטרם נגנבה. לטענת התובעת, כתוצאה ממחדלי הנתבעות, החומר שצולם על גבי הקלטת באירוע עצמו ובמהלך החזרה הגנרלית עבד לעד. היא מבקשת כי בית המשפט יקבע את אחריותן של הנתבעות ויחייב אותם לפצות אותה על נזקיה הכבדים מאוד לטענתה. אכן, ניתן בהחלט להבין את תחושת האובדן והצער הרב שנגרמו לתובעת בשל גנבתה של הקלטת. עם זאת, נראה כי תהיה זו טעות לסבור או לטעון כי פרויקט נחל בטון נמחק. והרי במשך 3 שנים עמדה התובעת בקשר חי ופעיל עם אנשים וגורמים רבים בפניהם, הציגה את החזון שלה, קרבה אותם לשליחות אותה היא נושאת, וגייסה אותם לעטות אליה כתף לצורך שיקום הנחל והגברת המודעות לסביבה. הלכה למעשה הנחל שוקם. הבטון שהיה בו איננו עוד. לדברי גברת קרסין,
אשר העידה מטעמה של התובעת, פרויקט נחל בטון תרם להבנה המדעית של הדרכים לתקן נחלי האכזב מזוהמים, ומאז הפרויקט יש גידול ביוזמות הרשויות לשקם נחלים מזוהמים. הקונצרט למעבלי בטון לא היה האירוע היחיד שהתובעת הפיקה במסגרת פרויקט נחל בטון. כשבעה חודשים לפני האירוע הציגה התובעת תערוכה בגני התערוכה בתל אביב, אשר שמה נחל בטון חלק א'. ככל הנראה היא הפיקה באותו מועד סרט וידאו בשם האם ניקית נחל היום. ולקראת האירוע שהתקיים בנחל ביום ה-13 בדצמבר 2001, הפיקה תובעת אלון אשר צורף לעיתון הארץ והגיע לבתים רבים בישראל. לאירוע עצמו הגיעו 500 מוזמנים ממיטב הציבור. הם בוודאי חוו חוויה משמעותית אשר תלווה אותם ימים רבים. ואולם לא רק הם. התובעת צירפה לתצירה אוסף מרשים ביותר של חלק מהמאמרים והכתבות שהתפרסמו אודות פרויקט נחל בטון. שמה הולך לפניה בארץ ובעולם, במידה רבה בזכות נחל בטון. היא כותבת על כך, היא מרצה על כך מעל במות רבות, היא מוזמנת לאירועים שונים בעולם ומספרת סיפורו של הפרויקט. בקיץ 2002 היא השתתפה בפסגת כדור הארץ שהתקיימה ביוהנסבורג והציגה שם את הסרט פרט בפני 65,000 איש. הגברת אור קרסין אמרה בעדותה כי הסרט הרשים את הקהל באופן יוצא דופן. האם ניתן לומר שעם גניבתה של הקלטת נמחק הכל? האם ניתן לומר שכל השקעתה של התובעת ירדה לטמיון? האם יש לחייב את הנתבעות להשיב לתובעת את כל הסכומים שהוציאה עבור הפרויקט? אני סבור שלא. בטרם אבוא להעריך את שוויה של הקלטת, חשוב מאוד להבהיר שאין אנו עוסקים בקביעת ערכה האומנותית של היצירה כיצירת אומנות טהורה. איננו עוסקים בעניינים רוחניים. האומנות היא דבר מופלא, היא מותר האדם. אולם אנו עוסקים בעניינים מעשיים מאוד. עלינו לקבוע מהו השווי הכלכלי של הקלטת. עלינו לקבוע כמה כסף יכלה התובעת להפיק אילו הקלטת הייתה עימה. אכן, לא תמיד יש יחס ישר בין ערכה האומנותי של היצירה לבין שוויה הכלכלי. יכולה להיות יצירת אומנות מופלאה שלא יהיו לה קונים, מאידך יכולה להיות יצירת אומנות בינונית, ואף למטה מכך שיהיו לה קונים רבים. מה שמייחד את פרויקט נחל בטון, על פי דברי התובעת עצמה, הוא כי מדובר בפרויקט ייחודי, ובתחום אומנות שהינו תחום חדשני. לדברי באי כוחה של התובעת, עניין לנו בסוג אומנות חדש ופורץ דרך. לטענת התובעת, לפרויקט שעשתה אין שני בארץ, לספק אם יש לו בעולם. אמת, מן הבחינה האומנותית, אלו הדברים שעושים את עבודתה של התובעת למלהיבים ומרתקים. ואולם, מן הבחינה שלנו, הבחינה המשפטית, עובדות אלה מציבות בפני התובעת אתגר קשה. שהרי אין יצירות דומות, אין בסיס להשוואה, כיצד נוכל לקבוע במידת הוודאות הנדרשת מה היה קורה אילו? והרי לאנשים רבים יש רעיונות מקוריים וחדשניים, נימם הם מקווים לכבוש את העולם. כמה מהם מצליחים באמת להגשים את חלומם? מה אם כן הנזקים שנגרמו לתובעת? מהו הפיצוי שיש להעניק לה? אני סבור כי הנזק העיקרי שנגרם לתובעת הוא נזק לא ממוני. הוא מתמקד בעוגמת הנפש הרבה שנגרמה לה כתוצאה מגניבתה של הקלטת. התובעת הינה אומנית. כפי שהתבטא באחד הישיבות, האומנות היא חייה וחייה הם האומנות. היא שואפת לשלמות, היא רוצה להגיע למוחלט. היא עמלה במשך שנים על פרויקט נחל בטון. היא ראתה בו יצירה טוטלית שסך כל חלקיה גדול מהשלם. האירוע שהתקיים בנחל היה רגע השיא של הפרויקט, היא עמלה לקראתו במשך חודשים רבים. היא השקיעה בו את כל כוחותיה ומרצה. היא תכננה כל רגע. היא הקדישה מחשבה לכל פרט. היא רצה שהכל יתקיים בדיוק כפי שתכננה. היא רצה שהכל יהיה מושלם. הזמנתו של הצלם היה חלק בלתי נפרד מהאירוע.
התובעת הסבירה לו בדיוק מה לצלם. היא אמרה לו בדיוק מה לעשות. הכל היה צריך לעשות מנקודת המבט שלה כאומנית. שהרי נקודת מבט אחרת אינה שלה. ומהי אומנות אם לא ביטויו האישי של האומן? הסרט אותו צילם הצלם היה אמור להיות חלק מהפרויקט, חלק מהשלם, אולם הסרט עבד. ועם האובדן עבדה השלמות. עם האובדן נפער חלל וטל צל, אותרה צלקת, נשארה מועקה. הקלטת עבדה. לא ניתן להשיב את הגלגל לאחור. כל שניתן לעשות הוא להעריך בכסף את הנזק הלא ממוני שנגרם לתובעת. הדבר לא קל, אולם יש לעשותו. בבואי להעריך את שיעור הפיצוי שיש לפסוק לתובעת בראש נזק זה, יש להביא בחשבון גם את העובדה שנמנע מהתובעת להציג את הקלטת או חלקים ממנה, בכל אותם פורומים בהם היא מרצה ומציגה את פרויקט נחל בטון, גם אם לדבר אין משמעות מסחרית. בשוקלית מכלול נסיבות העניין, הגעתי לכלל מסקנה שיש להעריך את הנזק הלא ממוני שנגרם לתובעת בסכום של 75,000 שקלים. ומה באשר לערכה הכלכלי של הקלטת? כבר הבעתי דעתי לעיל כי אין בידי לקבל את הערכות של התובעת והעדים מטעמה לגבי שווי הקלטת. עם זאת, ובשים לב לכך שהוכח כי יצירות בודדות של התובעת נמכרים בסכום של $5,000, אני מוכן לקבל את הטענה שהתובעת יכלה לעשות שימוש בקלטת לצורכים מסחריים כאלה ואחרים. אני מעמיד את הפיצוי שיש לפסוק לתובעת בשל כך על סכום של 25,000 שקלים. הגעתי לכלל מסקנה שערכו של הנזק שנגרם לתובעת עומד על סכום של 100,000 שקלים. בהתאם לחלוקת האחריות אותה קבעתי על הנתבעות 1 ו-2 לשלם לתובעת ביחד ולחוד סכום של 40,000 שקלים, על נתבעת מספר 3 לשלם לתובעת סכום של 20,000 שקלים.